אוקיי, יפה, שוב פעם, רגע שמאל קדימה, הולכת לקו הצהוב. עכשיו שימו לב, בעיטה קדמית, בעיטה סיבובית. בעיטה קדמית, בעיטה סיבובית. קדימה. אמרו לי שזה יהיה חזק, עוצמתי, לא להפיל רגליים בדרך. צא. אוקיי, תרגיל אחרון, שימו לב, שורה מספר 1, אתם ניגשים לפה, אתם עושים לואו קיק, בעיטה סיבובית אחורית. לואו קיק, בעיטה סיבובית אחורית. רק מי שיודע, מי שלא יודע, שלא יעשה. בלקאוט שכונתי, אה? מישהו מהשורה השנייה יודע מה זה? מי שיודע לעשות. לא, לא. מישהו יודע? אף אחד? אם אף אחד לא יודע, זה בעיה של המורה. המורה זוועה. מה? בעיטה סיבובית אחורית? לא. כן. לואו קיק, בעיטה סיבובית אחורית. יודע? אין פה צדיק אחד בסדום? אף אחד? לא? לא, דיכאון. אוקיי, יפה, לשבת שם על הספסלים. למה אתם יוצאים ונכנסים כל הזמן? והדלת גם לא סגורה אחרי זה. יש סיבה? אנשים מה? הבנתי. אוקיי. כל אחד אני קורא לו, הוא עושה את התבנית שאני אומר לו, הוא נעמד במרכז הארגון, פנים אליי,